שלום רב, אנחנו גל, סיוון וגיתית, סטודנטים במדינת ישראל. רצינו לשתף אתכם במחדל שמתקיים ממש ברגעים אלה מתחת לאף של כולנו. אבל לא שמעתם עליו דבר. גם אם תבצעו שיטוט מהיר באינטרנט, תמצאו לכל היותר 2 כתבות בנושא, וגם הן אינן מעודכנות. אז נספר לכם, מרצי האוניברסיטה בשביתה. משמעות שביתה זו אינה כי המבחנים ממשיכים להתקיים כסדרם, נבדקים על ידי המרצים, הציונים קיימים, אך הדבר היחיד, פרסום הציונים, שהוא המשמעותי ביותר, לא מגיע לידי הסטודנטים. ואיך זה משפיע עליי, סיוון הסטודנטית? לאורך כל השנה אני משקיעה את הזמן המקסימלי אותו אני יכולה לטובת הלימודים. רובנו נאלצים לעבוד בזמן הלימודים על מנת לממן את מחייתנו, דבר הידוע כמאתגר במדינתנו. אך בכל מקרה, כולנו, בין אם עובדים ובין אם לא, משקיעים את מירב זמננו בהישגינו האקדמיים. כידוע, תקופת המבחנים הינה עמוסה ולחוצה, בה רובנו אף מפסיקים לעבוד ובעצם עושים קאט לחיינו, ומשתדלים להצליח כמה שניתן במועדי א' בכדי לסיים את תקופת המבחנים בהקדם הניתן, יחד עם הישגים לשביעות רצוננו. כרגע המצב לא מאפשר, המצב הזה לא מתאפשר, ואנו עומדים לפני צומת דרכים. מועדי א' עומדים להסתיים בימים הקרובים, ומועדי ב' עומדים בפתח. כידוע, באוניברסיטה הציון האחרון הינו הקובע, ולכן סטודנט בוחר האם לגשת למועד הב' בהתבסס על מספר שיקולים, כמו מה הציון שלי במועד א', האם יכולתי לשפר אותו, האם נכשלתי וזו אופציה האחרונה שלי לעבור את הקורס, איך הציון שלי ביחס לממוצע הכיתתי, ומהו הלו"ז שלי במועדי הב' באפיק את המיטב. כלומר, החליט לאיזה מועד ב' לגשת ולאיזה לא, על מנת לא לבזבז זמן יקר בלמידה למבחן מיותר, על חשבון חזרה על אחד הכרחי ונחוץ. נכון לזמן זה, פנייתנו לאגודות הסטודנטים השונות נגמרו בתירוצי זה תכף נגמר, זה בטיפול וכדומה. כפי שראיתם, התקשורת בדום שתיקה. אז מה יש לנו כאן? מרצים ששובתים מול האוצר, המגעים לא נראים לקראת סיום, ויש שתיקה רועמת מסביב הנושא. למעשה, אנו הסטודנטים היחידים שנפגעים משביתה זו, ואנו שקופים בעיני התקשורת, משרד האוצר, פוליטיקאים, משרד החינוך והאוניברסיטאות. אנחנו מבקשים מכם יחד להתחיל ולהעלות את המודעות למצוקה שקיימת, למרצים, ופוגעת אך ורק בנו הסטודנטים, שכלל לא מעורבים בדרישות המרצים ובמלחמתם מול האוצר. הצטרפו אלינו בזעקה, לא על הגב שלנו. שתפו את הפוסט והעלו תמונות עם התיוג לא על הגב שלנו. זו ההזדמנות שלנו לשנות את המצב הלא צודק בו כולנו נמצאים. תודה שצפיתם.